שלום לכולם. לכם וברוכים השבים צופים. לפרק השני של הסורווייבל של יריד. אתם יודעים, אני ורועי יצאנו לחפש ופתאום מצאנו ג'ונגל, אבל אני אמרתי לעצמי, למה שזה... לגור בג'ונגל. לא ניקח איזה עץ ג'ונגל ככה בקטנה, ואז נשים אותו ונבנה שם בית. כן. אז אנחנו צריכים לחכות שהוא יגדל. רגע, יש לך עצם. יש לך עצם, תעשה ממנה בורביל. שנייה. כן, אז בקיצור, יש לך בורביל. אנחנו ממשיכים את הסדרה. יש לך עצם ובורביל, ותעשה מזה בורביל. וכמובן, אם מישהו רוצה להיות אורח, אז אנחנו ניתן את הסקייפ שלי ושל יריד. אם אתם רוצים, תתקשרו לאחד מאיתנו. תכתבו לנו תגובות, כי באמת זה ממש ערוץ חדש, אז אני לא בטוח אם יש הרבה צופים. טוב, בקיצור, רועי, מה אמרנו עושים? אז קודם כל מפנים את המקום הזה, שיהיה חלק ושיהיה לנו. רגע, היום בונים את הבית? עכשיו בונים את הבית? נו, בונים את הבית עכשיו? כן, נבנה את הבית, אבל שיגדל קודם, ואז יהיה לנו שבילים, אז נעשה מהמקום. אבל יש לך עצם, אתה יכול להכין ממנו בורביל. תביא את העצם שלך. תביא את העצם. קח את שלושתם, אני אקדים את העץ ג'ונגל. נו, זה מה שרציתי לעשות. נו, מה זה? יש לי לאגים. היה לי לאג. תפור את זה לבורביל. אבל רק תדע לי, תספור מה זה יפה. וואו, על הפעם הראשונה. אוקיי, זה לא יספיק לנו לבית. למה? זה נראה לי טוב. תראה איזה יפה זה. זה בית קטן. לא נורא, לא, אל תקרות אותו. זה נראה דווקא אחלה עץ. אני אוהב אותו. איך אני אגיע לעוד שבילים? רגע. קח כבר. מה, נעשה במדרגות מקאבלסטון, באמת? לא. מה זה? תעשה איזה שיהיה כזה יפה. איך שזה יפה? מה אתה רוצה? אתה פשוט לא יודע עליו. טוב, איתי אתה צודק, אני באמת קורא. ושם תעשה את הסולם, שם נעשה את הסולם, למעלה, שם. כן, נשים סולם, אבל לא התחלם, אנחנו צריכים מלא עץ. טוב, אני הולך לחצוב. איך תחצוב עצים? עץ בגיל, עץ אלון. אוי, רגע, מחקתי את השתילים שלנו של עץ אלון. לא נורא. אני עושה כזה שטיח קאבלסטוני. אוי, נו באמת. תשתילי. תגיד, איך זה שכל הזמן פלזראים חוזרים הצמחים האלה? מאיפה לי? למרות שאני לא חלק עם זה... אני עושה פה יום ניסורי. קלוט איזה יפה זה. יודע כמה זרעים יש לי? שוב פעם יש לילה. בא לך לעצור שוב? בא לך לעצור שוב ולחכות לבוקר? אוקיי. טוב, אז חכו שנייה, אנחנו הולכים. אוקיי, חזרנו ועכשיו בוקר. מה, תשתף פה את זה? לא צילמתם? לא. לא צילמתי בשביל שיהיה בוקר. אין לנו מה לצלם בלילה, אין לנו כל כך מה לעשות בלילה. טוב, אני שמתי פה עוד שתיל. נו, תפסיק כבר לשים שתילים. טוב, יש לי כולה 4 צלום, זה לא יועיל לנו. תגיד, מה עם זה? אוקיי, מה זה? זה היה אצלך באינבנטורי, ואז כאילו זרקת את זה לי. יש לי גם עוד 6 עץ כתוב. רגע, תכין סולמות.
כן, וואלה. אין סולמות, יש זיביל. טוב, זה לא דביל, זה זיביל, יש הבדל. יאללה, איפה במקום. זה לא דביל, זה זיביל. תראה איזה כניסה יפה עשיתי. כמה סולמות אנחנו צריכים למדוד? אנחנו צריכים, בוא נראה, 3, 4. 3. 3. אז תביא. אבל אני הכי שיש כתבי קצת גבוה. בסדר, תביא כבר. זה כתוב מה תחת התמיד. סליחה. אל תגיד סליחה, אין לך אבל. לא, מצטער. טוב, יש לי 6 סולמות, אני הולכת. תביא כבר. הנה, קח אותם. אח, די. טוב, עכשיו אנחנו צריכים רק לשבור את המדרגות האלה. בוא נמשיך את המדרגות ונעשה כניסת חירום. לא זה מה שאני אומר לך, ניכנס ככה ואז נשים פה 3 סולמות או 4. אוקיי, יש לו מספיק סולמות. והיה שאנחנו מתחילים עוד 3. לא באמת איתך. אז למה המדרגות בכלל? לא, איזה כניסה יפה. אז לא הבנתי למה המדרגות. מדרגות זה כניסת חירום. רגע, לא הבנתי משהו. למה אני חוצב עם היד כשיש לי גרזן? יש גם גרזן. אז למה אני חצבתי? די! תגיד לנו. תקשיב, פעם אחת התעצבנתי על אח שלי, קראתי לו זבלי. ומזבלה 2. לא. שלי. יש לי 7. לך להכין עוד 3 סולמות. אנחנו חייבים מים, אנחנו חייבים להכין חווה. טוב, אני מכין מהדל. איך זה עוזר לנו? נעשה שם ליד המים נעשה כזה? אנחנו צריכים גם איירון, לקחת צי, לא צריך, פשוט נעשה את החווה שם ליד המים. טוב, בינתיים כן, אבל... תגיד, למה שמנו בכלל את המדרגות אם אנחנו לא משתמשים בהם? כן, כי עוד לא הכנו את כל הסולם. טוב, אני מתחיל לבנות את הבית. כן, יש לי עץ בשבילך, כך. כך. איך זה עוזר לי? בסדר, אני צריך סולמות בשביל לסיים את זה. טוב, יש לי מספיק בשביל סולם כך. לא חצי, אבל... סדר, נכון? כן. טוב, בוא נראה, אני יכול להגיד לעצמי. אוי, גז הטפל, יש לי 8 דשן, אני יכול להגיד את עצי האלון. הנה עוד 3 סולמות בול. וואי, כמה דשן. מה אתה יודע? אני לא מדשן. בום צ'קלקה, בום צ'קלקה, יש סטים. בום צ'קלקה. בום צ'קלקה, בום צ'קלקה. אם אתה צריך עץ, יש לי עוד מלא. יש לי עוד איזה 20 בשבילך. יש לי מספיק עץ, תודה. יש לך כולה 19. לא נכון, יש לי עוד 32 מהעץ השני. אל תשכח שגם אני קראתי עץ. בום צ'קלקה, בום. אישית, העץ הזה במקום לא טוב. בום צ'קלקה, בום צ'קלקה, בום. אוי, איזה באסה. היה חסר לי עוד עץ אחד בשביל לסיים את השורה. בום צ'קלקה, בום צ'קלקה. כאילו עץ מצבע אחד. יש רעיון. זה רעיון. אפתה. אני לא מבין למה אנחנו לא מחליפים את הגזע במשהו אחר, כאילו בעץ רגיל. טוב, יש לי עצה אלון בשבילך. איך זה עוזר לי? טוב, אני בינתיים מכין לנו דלת לבית. איך דלת? אנחנו גרים על עץ. נו כן, דלת לעץ. בוא נראה איך עושים. אני יודע איך עושים דלת לעץ. הבנתי למה אתה מתכוון. זאת כבר.
שם פה את הדלת. כאן אנחנו נוחתים שאנחנו עולים. פה אנחנו נשים את הדלת. אבל כן, אנחנו צריכים משהו חזק שזה יעמוד. אפשר קצת עצים? שנייה, אני די במשבר פה. קח 2 מקלות מתנה. למה אני צריך מקלות? אני מחית חווה. בשביל לעשות איתי אבן יור ומקלותיים. זרקתי לך מקל למטה. כך שאתה לא יכול לעלות בלי לקחת אותו. לא למטה, אתה יודע את זה עכשיו? מה? אתה הבנת את זה שאני לא למטה, נכון? אני בכלל שותה את הזרעים בחווה. לא נראה לי הם יצמחו עוד היום. רד לי מהדשא, ילד. ילד, בואי נא, ילד. אוי, נרד לי עכשיו 4 לבנות, לא בא לי. ייי, לא יהיה. זה חידוש שתמיד. נו, אתה יכול להביא לי קצת עץ? אני יכול להביא לך עץ לפרצוף, אתה רוצה? לא. תביא לי עץ. טוב, מה אני עושה? מה אתה מקיא על העץ? לך תתבע ותיקח את זה. אני לא יודעת שאתה... אני חי. טוב, תראה את החווה שלנו, ככה אנחנו נסתדר. לא, יש לי עוד 23 זרעים. זה לא נשמע טוב שאתה אומר עוד 23 זרעים. ואתה יודע את זה. יש לי יותר מדי. מה אני אעשה? לא התכוונתי לזה, אתה יודע למה התכוונתי. אני רואה אנדרמן פה. יש שם אנדרמן על הגבעה. איפה אתה רואה? על הגבעה, אני אומר לך. מאיפה שבאנו? תגיד, אהבת את הבית? מה? תגיד, אהבת את הבית? איזה בית? אין לי עוד מקום לשים את הזרעים, לא רוצה שתן לי. טוב, די להגיד את זה, זה מלחיץ. נכון, זה מלחיץ באמת. ולמה? כי אני צריך עוד מלא דרך. נו, אני חייב עוד מלא עץ. אני חייב מלא דרך. אני חייב תכף לקרות לך את הראש. לא, ברצינות, יש לי גרזן. אם לא שמתם לב, הוא שינה את הסקין. אם לא שמתם לב, הוא שינה את הסקין, זה סקין שאני הצאתי לו. די כבר. מה סליחה? אתה עשית לי בכוונה. לא. מה חשבת שניזהר לנו באמת? זה שוב פעם נשמע מצחיק. אני אעשה לך משהו שאתה לא תדע שיבוא לך בסיוטים בלילה. לא רוצה לדעת. אם לא היינו עכשיו מצלמים ביוטיוב את העיתון. טוב. החווה שלנו גדלה בקצת. מה אתה קצת? סוף סוף יש עכשיו 36 עץ. תראה, החווה שלנו בקושי גדלה. אני מכין לנו את הכניסה לבית. אני חושבת שכדאי שתראה כמה זרעים יש. זה קצת תלחיץ אותך. כל דבר מלחיץ אותי, אז זה לא משנה. עכשיו הלחצת אותי. אמרתי לך, זה יותר מדי. זרעים. ילד, את החווה של... אני הולך להכין לנו דלת. ואני צריך לי. תמשיך לחלום. רוצים לעשות מנהרה במרתף? מנהרה במרתף? זה לא יהיה מרתף, זה סך הכל יהיה מקום לחציבה שלנו. זה שקראנו לזה מרתף זה משהו אחר. זה המרתף. סבבה, איך שאתה רוצה. מה שתגיד. הנה, עשית לנו כניסה מה זה יפה לבית. מצאתי איירון. איפה? אני מכין עכשיו כלי לחווה. וואי, יש פה מלא איך איירון. כבר מצאת איירון? what the fuck, אתה יודע כמה איירון יש לי? בוא'נה, בן אדם, אתה מזליסט. בוא'נה, בן אדם, אתה יודע כמה איירון יש לי? כמה? לא, רק 8. מה? טוב, בוא נחמם את זה. 10 סטייקים, שלי. תביא קצת אוכל, לגנב. כמה יש לך? יש לי 1. אז הנה, קח 9, ואז כאילו, גם לי יש 10. דקו. אז יש לי 10. אני מעניש אותך. די. אני תכף אעניש אותך עם החרב, אני אעניש אותך. גם טוב. אוי, למה נתקעתי בקר עכשיו? ראיתם בוקד. 2 איירון. אני מכין לנו דלי.
אנחנו חייבים טורצ'ס. תגיד, מצאת פחם? אפשר להכין פחם עץ, יא דפוק. אפשר להכין פחם עץ. אוי, לא, מתחיל להחשיך. שכדאי לעצור את הסרטון ולחכות לבוקר, או ש... אחי, יש לי משהו להגיד לך. דבר. מצאתי עוד איירון. אתה צוחק, נו די, יש לי כבר דלי. טוב, כדאי לחכות לבוקר, או פשוט לעצור את הסרטון ולהגיד להם? נסעתי עכשיו חוץ מה8. תגיד לי כבר, לחכות לבוקר או להפסיק לצלם יש לי עוד 4 איירון. יש לי כבר דלי. אם נחכה לבוקר, באמת אנחנו צריכים לחתור, אז באמת יהיה לנו. אוקיי. צריך להכין דלי ופיקקס ואיירון. טוב, אז אני לא. תביא את כל המציגים שאתה מציג. את כל המה? יש לי דלי. אנחנו צריכים להכין צ'ס. יש לך עץ? אם יש. יש לך עץ? בקיצור, אני צריך 6 איירון, אם עכשיו יהיה לי 6. בשביל מה? אני צריך בקיצור 6. למה? בשביל פיקקס ודלי. למה? יש לי דלי, יא דפוק. אז אני מכין רק פיקקס, תביא לי. לא רוצה, תביא לי גם פיקקס אחד מהאיירון. קח את הפיקקס מאבן, בינתיים תחצור. לא רוצה, יש לי פיקקס מאבן. אז אני מכין לי סורד מהאיירון. מה אתה מכין לעצמך סורד מהאיירון? למה לא? אני צריך את חפירה. זה יחפור לנו במוח. יש לי סורד מהאיירון ולך. אחי, יש פה עכביש, להרוג אותו? כן, למה? אתה רוצה שוול מאבן? כן. לא מאבן, מברזל? תביא, אני צריך. נו, אתה רוצה איירון אחד? תביא. קח כבר. וקח גם עוד חרב מבא לך, יש לי חרב מאבן. מברזל. תביא פשוט שוול. יש לי שוול מאבן, תכין אותה לעצמך. אוי שיט, ספיידר. ספיידר לא יכול להיכנס, איזה מזל. אני מעדיף לחכות לבוקר ואז לחזור אלינו. תקשיב שנייה. למה אני הולכה מצ'סט? זאת הייתה השאלה שלי. תקשיב. בואו נעצור את הסרטון ונחזור אליהם כשיהיה בוקר, מה אתה אומר? כן, יאללה. אוקיי, אז אנחנו תכף חוזרים אליכם. אוקיי, וחזרנו. כן, מה נשמע? יש פה ספיידר למעלה, לך אליו. תגיד, הוא דפה? 2? יש פה 2. לא מתה ספיידרים. יש לי 3 חוטים. בסדר, אז תכין קשת. די! ויש לי 3 מקלות, קח, תכין קשת. אני צריך שובל, תביא כבר. בסדר, קח כבר ינודניק. טוב, נו, כדאי לבוא. אוי, יש פה סקלטון, הצילו. ויש פה גם קריפר. קריפר רע. אני שונא את הקריפרים. יש פה קריפר חמוד. תהרוג אותו בבקשה. הצילו, די, אתה דוחף אותו אליי. יש 2 קריפר. אני עוד שלישי. יש פה עוד אחד. כמה קריפרים. למה אנחנו אוהבים? איך אתה חושב? כן, אני חמוד, תסתכל איזה יפה אני. עוד כדי. קצת עזרה פה, יש פה עליי עוד קריפר. איזה נוב אתה לא יודע להרוג קריפר? אני יודע, זה פשוט אני שונא אותם. אתה לא רוצה לדעת איזה נוב אני ב-PvP. ומי שלא יודע מה הסקין שלי, אני איש עוגיה, עוגפלצת. אתה עושה F5, תראה להם. הנה, יש לי עוגיה כזה מאחורה, ואני נראה כמו עוגפלצת כזה. יש רק סקינים על זה. יפה. טוב, עכשיו כדאי... זומבי, באמת. טוב, אני מכין לי איירון סורדה, אין לי כוח. אפשר לגדל את הזומבי מחמד שלנו? יאללה, אנחנו צריכים כלום, אנחנו צריכים לעשות מלכודת קריפרים. כן, מלכודת קריפרים אני אוהב, עולה לנו... יש לנו! אני צריך עץ. גדל לנו העצים. טוב, יש לי כמה עץ, יש לי 8 עץ. אני אכין לנו דלת, אחת. אני מכין את הטרפדור. תכין את שאר הדלת. אני מכין טרפדור. אתה מכין את הדלתות. בוא נספיק את התקופה. בוא נסיים את הפרק להיום, ונחזור אליהם, שנכין מלכודת קריפרים ונשפר קצת את הבית. שכחתי איך עושים טרפדור.
יאללה. כזה שכאילו לוחית לחיצה, נו. איך מכינים לוחית לחיצה? יאללה, להתראות חברים. תעצור את זה. אוקיי, שנייה. בסדר. טוב, אחי. אוקיי, חזרנו, והנה מלכודת הקריפרים היפה שלנו. אנחנו נכנסים ונקלעים. טוב, אני לא, כי אני... פשוט צריך להביא לפה קריפר. אני רקדנית. רקדנית הדלתות. אוי, אני סוכר. לא. לא, תיפתח כבר. יאללה. טוב, נו, מה עכשיו? מאוד בא לך. די כבר. יאללה, אני מכין לי איירון סורד. אני הולך להביא צ'ארקול, כאילו להביא עצים ואז נכין צ'ארקול. אני אקרא לך צ'אר. אני אקרא לך צ'ארקה מנייק. אני אקרא לך איירון סורד. רוצה לראות? לא. כי אני יודע שאתה תרביץ לי איתה. טוב, אני אראה לך לכל on the bay. די, אמרתי לך שאתה תרביץ לי איתה. נכון. אם אתה לא רצית לראות, נראות. ואם הייתי רוצה לראות, היית גם מרביץ לי. אוקיי, מים. עוד רגע, צריך להכין איזה צ'ארקול. חלק מהחיטה קטן. תגיד, יש לך עץ במקרה? תגיד, אתה יודע שאני עכשיו עושה חווה? אני מכין לנו צ'ארקול. איפה אתה? עכשיו אני עושה את החווה הכי יפה בעולם. היא לא יפה ממש. ממש, אתה יודע איך קראתי לחווה הזאת? החווה של המטומטם בעולם. קראתי לחווה. חווה? באמת? איזה מין שם זה? מה לא שם מים? תשים כזה באמצע מים, זה דפוק. אני חייב עוד מים. תשים גם מהפינה הזאת. עליה זה היה רעיון. אין, רואה מפה אנדרמן שמחזיק בלוק. שם. אתה יודע שמן הסתם זה מקור מים אינסופי? כן, אני יודע. לא, תראה, שם, תסתכל שם אנדרמן. שם. איפה? שם. תסתכל איפה אני מסתכל. הוא נעלם. רודף אחריי. חושב שהסתכלתי עליו יותר מדי זמן. כולם רוצים אחריך, איך זה? כי אנדרמנים, כי אני אי אפשר, אני כל כך יפה. מה זה שונאות אותך, איך זה? הן אוהבות אותי. זה למה הן לא רודפות אחריי. אוהבות אותך, שונאות אותך, אוהבות אותך במשטרה. לא, הם לא. הם דווקא אוהבים אותי נורא. אני כבר לא אוהב אותך. אתה. נכון, אני אוהב אותך, אבל זה לא קשור. אחים בדם. כן. קראתי לך בסקייפ אח בדם. פיגי! מה אתה לא? בואי נא! הוא בורח ממני המנייק. הרגתי אותו, קיבלתי 2 סטייקים. אני ממשיך את החווה מהצפון. הנה, קח עוד זרע מצידי. כמו אדם וחווה, אבל לא קוראים חווה. חווה. אתה יודע שהמלכודת הזאת היא לא טובה לאנדרמנים? אתה יודע שכבר עשיתי שכבר וואי, החיטה שלנו צומחת מהר, אני רואה כבר את הצליקות פה. תגיד, אתה צריך לפידים? שנייה, אני עושה משהו עם הזרעים, אני לא שימושי. תגיד לי, אתה לא צריך לפידימים? אנחנו ממש גרועים בסורווייבל. אני גרועים בסורווייבל. כמה זמן אנחנו כבר מצלמים? תגיד, איזה פרק אנחנו? 3? לא, 2. אז תגמור את הפרק, אמרתי לך. לגמור? כן. טוב, אז תודה שצפיתם, לייק, סאב וקומנט, יאללה ביי.